טוב, אז אנחנו נתחיל. ערב טוב. ערב טוב. פרשת השבוע היה פרשת קורח. מוכר לכם קצת? קורח ועדתו, המחלוקת הגדולה בעם ישראל. הפעם לא מדובר על ערב רב, מדובר פה על שבט לוי. אנשים חכמים, אנשים שיודעים שיש בורא לעולם. בכל זאת היה מחלוקת. היצר הרע משתדל תמיד להיכנס בכל מקום שהוא ומנצל את חולשות בני האדם למיניהם. אבל אני, יש לי שאלה על כל הנושא הזה. יש נו פתגם באנגלית שאומר שהתפוח לא נופל רחוק מהעץ. שמעתם? כן. גם בעברית, כן. כן. בערבית אומרים איבנק אינטה מיטלק אינטה. שמעת את זה? כן. Like father, like son, אומרים באנגלית. נכון? בערך. האם זה נכון כל זה? לא. אבל זה בסדר. אין ספק שההורים משפיעים על הילדים. בין אם זה בגנים, בין אם זה באווירה שהם יוצרים בבית. אז בוודאי שהתפוח לא נופל רחוק מהעץ. אבל אני אחדש לכם שחזל אומרים לנו שרוב בנים דומים לאחי האם. שחלק גדול מההשפעה, מהגנים, מחלק מהאופי, לא הכל, כי חלק גדול זה מהמזל, זה בא מהצד של האמא. אז אין לי אחים, יש לי רק אחיות. כן, זאת הכוונה, מהצד של האמא. כן, כן. אז עכשיו, לפי כל זה שייתכן מאוד ולאדם יש כל מיני השפעות ממשפחתו, ויש לו אולי גם ייחוס חשוב מאוד, אבא שלו היה חשוב, סבא שלו היה חשוב, בא למשפחה טובה, מה שנקרא ביידיש ייחס או ייחוס. נכון? אז איך זה נראה לכם שמישהו בא עכשיו להתראיין, להתקבל לאיזה עבודה, וההוא שמראיין אותו שואל אותו מי אתה, אומר קודם כל תן לי להסביר לך מי אבא שלי, מי סבא שלי ומי היה הסבא הגדול. אבא שלי היה יעקב, סבא שלי יצחק, והסבא גדול אברהם. אז מה יגיד המראיין? לא אכפת לי מי היה אבא והסבא שלך, אני רוצה לדעת מי אתה. נכון, אתם מסכימים? האם הוא יכול להתקבל לעבודה על סמך זה שאבא שלו היה קבלן? אולי הוא תפרן. נכון? לדפוק כרטיס וללכת הביתה. כן, כן. אז יש כאלה שרוצים להסביר שיש פה דיוק בפרשת קורח, שכתוב ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי. כאילו הוא בא פה להציג לא את עצמו, את המשפחה, את הייחוס שלו. בואו תראו מי אני, מגיע לי התפקיד הזה החשוב. הוא רוצה לקחת את התפקיד. כן, את התפקיד, כן. משה של אהרון, כן, פרוטקציה, מה שנקרא, כן. ואילו אצל משה לא כתוב פה כל הייחוס שלו. משה בא ולא כתוב מי האבא שלו, מי הסבא שלו. כי מה שחשוב פה זה לא הייחוס כל כך, זה האדם עצמו. האם אתה מתאים לתפקיד או לא? פשוט מאוד. עכשיו, מה אתם אומרים על זיווגים או שידוכים? הבחור יוצא עם בחורה, והבחורה אומרת לבחור, תשמע, זה אבא שלי, זה סבא שלי. הבחור צריך להתחשב בכל זה? לפי דעתי לא. בוודאי שזה חשוב לדעת מאיזה משפחה היא באה או מאיזה משפחה הוא מגיע, אבל יותר חשוב מהכל זה מי זה הבחור הזה, מי היא הבחורה, מה הם המידות שלה, האם יש לה ילד שמיים, מידות טובות, נכון? יאללה, בסופו של דבר היא תהיה האמא של הילדים. האם היא מתאימה לתפקיד הזה על סמך אבא שלה, על סמך אמא שלה? לא תמיד בטוח. זה נכון שאומרים כשהבחור יוצא עם בחורה, תסתכל על ההורים שלה, כי איך, מה שהיא ראתה בבית שלה, ככה היא עושה את הבית שלה, ככה היא בונה את הבית שלה. נכון, יש בזה משהו בוודאי. אבל אנחנו יותר מתחשבים באדם עצמו, ולא כל כך בייחוס. כי האדם, מה שהוא עושה מעצמו, זה מה שחשוב. יש סיפור על המגיד ממזריץ', זכר צדיק לברכה. זה הדור השני לאחר הבעל שם טוב. לאחר שהבעל שם טוב נפטר, הוא המייסד של תנועת החסידות, הבעל שם טוב. רבי סייבר שדו, לאחר שהוא נפטר לקח את התפקיד המגיד ממזריץ', גם כן צדיק גדול מאוד. בתור ילד פעם נשרף הבית שלהם נשרף, אז הוא בתור ילד רואה שאבא שלו בוכה. הוא אומר, אבא, למה אתה בוכה? על הריהוט, על כמה מיטות, שולחנות, כיסאות, מה כבר, על מה אתה כבר בוכה?
ולא, יאיבני, אני לא בוכה על, על הדברים האלה. אני בוכה על מגילת יוחסין שהיה לנו. הרבה דורות. זה חבל לי. זה אי אפשר להחזיר. מגילת יוחסין, אתם יודעים מה זה מגילת יוחסין? על קלף, דורי דורות. רבנים חשובים. על זה אני בוכה שזה נשרף. אבא, אל תדאג. הייחוס החדש התחיל ממני. כן? וייחוס חדש באמת התחיל ממנו. היו הרבה כאלה שאבא שלהם לא היה מישהו מיוחד. היה אדם טוב, דתי, אבל הבן התחיל את הייחוס משלו. לכן בגמרא כתוב, היזהרו בבני עניים, כי מהם תצא תורה. בית ספר שמקבל ילדים שלא יקפידו יותר מדי על השכר לימוד, כמה כסף הם לוקחים, כי אם מדובר בעניים, ממש עניים, תיזהרו, כי יכול להיות שמהם תצא התורה, הם יהיו המנהיגים של הדור הבא, ממשפחות פשוטות. זה לא אומר שאם האבא היה רב, תמיד חכם שגם הבן יהיה כך, הפוך. הגמרא אומר שלפעמים הקדוש ברוך הוא דווקא מוציא את הנשמות היקרות, את הרבנים המנהיגים הגדולים של הדור הבא, מבני עניים, אנשים פשוטים. אז לכן, יחוס כן, זה דבר טוב, אבל מה שקובע זה האדם. עם כל זה, בסוף הפרשה, בפרשת סוף פרשת קורח, אנחנו רואים שלכהנים וללווים יש נן פריבילגיות מסוימות. הם מקבלים את המעשר, את התרומה, מתנות כהונה, נכון? כהנים ולווים יש להם פריבילגיות. אבל מה אתם אומרים על כהן גדול? מי יהיה כהן גדול? כהנים מבינים, אבא שלו היה כהן אז גם הוא כהן, אבא שלו היה לוי גם הוא לוי, אבל מי זה כהן גדול? זה כבר תלוי באדם, אם הוא באמת מתאים לתפקיד. עכשיו בואו אני אגלה לכם משהו. בית ראשון ובית שני בערך היו כמעט אותו דבר. בית ראשון היה 410 שנים היה קיים, בית שני 420 שנה. במשך כל הבית הראשון 410 שנים היו בסך הכל 18 כהנים גדולים. עשו חשבון, זה יפה. רוב חייו של הכהן גדול, הוא היה כהן גדול. בית שני היו 300. איך יכול להיות דבר כזה? כי בבית שני הם קנו את הכהונה בכסף, פרוטקציה וכדומה. גם אם הם לא היו ראויים ולא מתאימים לתפקיד. ולכן היה לנו כלל חשוב מאוד, או מסורת, שמי שנכנס לקודש הקודשים פעם בשנה היה כהן גדול נכנס, יום הכיפורים. כן, והוא לא היה מתאים לעבודה הזאת, הוא לא היה גומר את שנתו. הוא היה הולך פייפן, אומרים ביידיש. הוא היה הולך. הוא היה נפטר. זה אם הוא היה נפטר במקום. כן. כן, זה אם הוא היה נפטר במקום. אבל לא תמיד, אולי הוא נפטר מאוחר יותר. הבנתם? אז לכן, איך ייתכן דבר כזה? בבית שני היה מלא פוליטיקה. ומה קורה היום? אתם חושבים שאלה שמועמדים עכשיו לנשיאות פה מתאימים להיות נשיאי ארצות הברית? היום אין אף אחד. נכון? אז זהו זה. רואים שככה זה הפוליטיקה. החוזרת כל הזמן. כן. אז מה הכי חשוב? הכי חשוב זה לזכור שמי שבכל זאת יש לו תפקיד חשוב מאוד, כל מה שנוגע להנהגה, זה לעשות את רצון האלוקים. רצון האלוקים, זה מה שהכי חשוב. כתוב ברמב״ם, הרמב״ם מביא שיהודי שהוא לא משבט לוי, כלומר שהוא לא כהן ולא לוי, רוצה להיות לוי, לא בתואר אלא במעשים, בוא נגיד, כן, של הלוי. מה זה המעשים של הלוי? שהוא מסור לעבודת האלוקים, עבודת השם. יכול, מה הכוונה? כי כתוב כך, יש כמה כתרים, יש את הכתר של כהונה ששייכת רק לכהנים. מי שלא כהן לא יכול להיות כהן. כתר מלכות שייכת לזרעו של דוד המלך. כהנים ולוויים לא יכולים להיות מלכים. כתר תורה אבל שייכת לכל יהודי. מי שרוצה, היא מונחת בצדה, כל אחד יכול לבוא וליטול אותה. מי שרוצה ללמוד תורה יכול ללבוש את הכתר. זאת הכוונה, מי שרוצה להיות כמו הלוויים, כמו הלוויים, הכוונה בהתנהגות במעשים, ורוצה ללמוד, רוצה להקדיש כל חייו להיות עבד לשם, אחלה מוסה, אחלה, הלוואי. לא כל... לנגן גם? מה? היום לא, כי אין בית המקדש. כן. אבל בוודאי, זה דבר טוב, לא, אבל לא כל אחד מתאים לזה. אבל מי שבאמת רוצה, ובאמת עושה את זה לשם שמיים, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לו, שבאמת יצליח. וזה מה שהתורה אומרת, השם
הוא נחלתכם. שבט לוי לא קיבל ירושה ונחלה בארץ. ראובן קיבל, שמעון קיבל, יהודה, נכון? הם לא קיבלו. השם הוא נחלתכם. זה עבודת השם. אז גם היום יש כאלה שמתמסרים לעבודת השם יותר מאחרים. יותר רוחניים, יותר עוסקים בזה. כל אחד אבל מסוגל לזה. כל אחד, אם הוא רוצה, יכול. טוב, אנחנו ממשיכים עם ספר התניא, מי שלא היה פה. ספר התניא הוא חשוב מאוד. מעניין מאוד. ו... מבאר לנו למעשה את הכללים החשובים ביותר בחוכמת הקבלה, אבל כללים שאפשר להבין אותם, כי הקבלה היא עמוקה ויש בה גם כן חסידות. חסידות זה, אני קורא לזה קבלה לייט, כי בסך הכל מה שהוא משתדל לעשות זה לעזור ליהודי שתמיד יהיה קרוב לאלוקים, שלא יתרחק ממנו, שלא יתנתק מהקשר הזה החשוב. ולכן הוא מלמד אותנו כל מיני מושגים שדרכם אנחנו יכולים להבין מה חשוב בחיים, מה לא חשוב בחיים, איך האויב שנקרא יצר הרע עם כל התחפושות שלו מנסה להפיל את האדם כל הזמן. אנשים לא מבינים את זה. קורח גם לא תפס ברגע הראשון שיש פה יצר הרע שמנסה להפריע, לחרחר ריב גם בין בעל לאישה, במיוחד בימי שישי כתוב. צריך להיזהר, כי אז השטן מנסה להיכנס לבית ולעשות ריב. אז יש יותר לחץ בבית, חום, בישולים, מקלחת, הכנות. אז השטן מנסה פשוט לעשות מחלוקת, ריב בבית. צריך מאוד להיזהר. אז ככל שאדם מודע לדברים האלה, יותר קל. יותר קל לו להתמודד עם כל מיני בעיות, ולא לריב, לא לכעוס. להיות רגוע ולהתמקד בתכלית בשביל מה הוא בא לעולם. אבל אנשים לא חושבים. אנשים רוצים ליהנות מהחיים, לעשות חיים, לאכול טוב, אז להרוויח כסף. אז מכיוון שכך אנשים מתבלבלים ועושים כל מיני טעויות בחיים. אז לכן בספר התניא הוא מבאר לנו, אנחנו כבר בפרק שישי, כל מיני מושגים שנוגעים בעולם הרוחני, בעולם הרוחני שכמעט אף אחד לא מכיר אותו, כי קשה לראות אותו. אנחנו רואים את העולם הפיזי, עולם החומר, אבל יש עולם רוחני, יש מימד רוחני. ובמימד הרוחני יש נפש, נשמה, רוח, כל מיני דברים כאלה. ואנשים לא רגילים לזה, רק שמו שיש נשמה. אבל מה התפקיד של הנשמה היא באמת עושה? מה התפקיד שלה בגוף? כי יש גוף וגם יש נשמה. אז בספר התניא הוא קצת מבאר את הדברים האלה. אז ככה, הנפש, אנחנו בהתחלה דיברנו על כך שיש נפש אלוקי ויש נפש בהמי. והנפש האלוקי הוא לגמרי טוב, אין לו שום עסק בעולם הזה, אין לו שום עניין בעולם הזה, רק לעשות את רצון האלוקים. אבל יש גם נפש הבהמי, והיום נדבר קצת יותר בהרחבה על הנפש הבהמי, כי יש נפש בהמי שהוא קוראים לו קליפת נוגה, והיום אנחנו נסביר קצת יותר בהרחבה מה זה קליפת נוגה, למה קוראים לזה קליפת נוגה. ויש נפש בהמי שהוא יותר למטה, יותר נחות, וזה ההבדל בין הנפש של הגויים לנפש של היהודים. אבל לא כל הגויים, יש גם גויים שמתגיירים, יש גם גויים שרוצים לעשות רק את הטוב, אז גם להם יש כזה דבר שנקרא קליפת נוגה. אבל אני שוב מדגיש, כפי שעשינו בהתחלה, אין פה שום אפליה, זה סך הכל חלוקת תפקידים. מדובר פה שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה חלק מאוכלוסיית העולם שיעשה את הדבר הרוחני, אז הוא נתן להם נפש מיוחדת שיותר מסוגלת לזה. זה לא שאנחנו טובים יותר, חושבים, אתם טוענים שאתם העם הנבחר. לא, זה לא פריבילגיה, זאת אחריות. העם הנבחר, כן, הלוואי שנצליח במשימה. אבל קיבלנו כלים בשביל זה. ולגויים יש תפקיד אחר, הלוואי שיקיימו רק 7 מצוות בני נוער. גם את זה לא כולם עושים. אז הנפש האלוקי כלול מ10 ספירות. לא ניכנס עוד הפעם לכל העניין הזה של הספירות, אבל הספירה מבטאה את רצון האלוקים בעולם הזה ואיך היא מתקשרת לעולם הזה. אז יש ג' או 3 שכליות ו7 רגשיות.
אתם זוכרים חוכמה בינה ודעת, זה יותר שכלי, חוכמה בינה ודעת זה שכלי, וישנן מידות, השבע מידות התחתונות שהן יותר רגשיות, והן מתלבשות בלבושים. מהם הלבושים שהנפש מתלבשת בהם בעולם הזה? מחשבה, דיבור ומעשה. בסדר? מחשבה, אחרי זה זה עובר לדיבור, אחרי זה למעשה. ככה האדם מבטא את עצמו, ככה הנשמה יכולה לפעול. זה לא רק מולקולות, אלא יש פה כוח שמתבטא דרך המחשבה, הדיבור והמעשה. וגם כפי שנראה בהמשך, לנפש הבהמי גם יש חלוקה דומה של 3 ו-7, אבל החלוקה הזאת שייכת יותר לטומאה. אנשים לא מבינים מה זה טומאה. יש קדושה, יש את הצד של הקדושה ויש את הצד של הטומאה. זה לעומת זה, שימו לב איך שבכל הבריאה יש זוגיות, בין אם זה שתי עיניים, בין אם זה יום ולילה, שתי ידיים, יהודי ולא יהודי, נכון? זכר ונקבה, הכל זוגיות. יש פה עניין, יש חלוקה מסוימת, וישנה חלוקה שקוראים לה קדושה וטומאה, כדי לאפשר בחירה חופשית. רק צריך לזכור את זה, הקדוש ברוך הוא ברא את הרע, מה שאנחנו קוראים רע, כדי לאפשר בחירה חופשית. אז יש את הצד הזה שמושך, יש את הצד הזה שמושך, ואדם צריך להחליט את מה הוא רוצה, לאיזה מחנה הוא שייך, ולפי זה הוא מקבל את השכר שמגיע לו. כי האדם לא מקבל בחינם למעלה, אלא לפי מה שהוא עשה, מה שמגיע לו. כי העולם הזה, מי שיודע, זה סך הכל ביקור קצר. ימי שנותנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, כך אומר דוד בתהילים. זה ביקור קצר, יש כאלה שגמרו את הביקור לפני כן קצת, יש כאלה יותר מאוחר, אבל זה ביקור. העולם הבא, עולם הנשמות, זה לאן שהנשמה חוזרת, ושם היא נהנית מכל מה שהיא עשתה בעולם הזה. אז ישנה חלוקה כזאת לאפשר את הבחירה החופשית. מהותה של הנפש הבהמי קוראים לה קליפה. אתם זוכרים מה זה קליפה? קליפה מכסה, היא מסתירה, לא רואים את התוכן, לא רואים את הפנים, היא עוטפת, נכון. אז כך קוראים לה קליפה, כי היא עוטפת או מסתירה את הפנים. וכפי שנראה עוד מעט, מה יש בפנים הזה? יש קצת אור. כל העולם הזה למעשה קוראים לו עולם הקליפות, כי אנחנו לא רואים את האלוקים. ברור, יש כאלה שאומרים, תוכיח לי שיש אלוקים. מה, אני צריך להוכיח לך? לא ברור לך? אתה לא רואה איך הכל יפה מסודר, איזה הרמוניה? כן, אבל יש הסתר פנים. לא רואים ניסים ונפלאות כמו בקריאת ים סוף כל יום. אם לא, אז כולם היו מאמינים. איך ייתכן דבר כזה, תופעה כזאת, שישנם אנשים שלא מאמינים בכלל? כי יש הסתר, יש קליפה שמסתירה. והקליפה הזאת של הנפש הבהמי זה מהצד של הטומאה. והמתלבש, מי שמתלבש במעשים של הקליפה, כלומר בעבירות, במעשים רעים, אז למעשה הוא מתלבש בלבושים של הטומאה, והלבושים מורידים אותו עוד יותר למטה. כפי שהסברנו שהלבושים של הנפש האלוקי על ידי התורה ומצוות מעלים את האדם, מעלים את הנשמה לדרגות גבוהות, האדם יכול להידרדר, יכול לרדת לעומק, לשאול תחתית. אולי הדרך הטובה ביותר להבין את זה, זה אולי עם סמים. אדם יכול לתפקד יום אחד ויום אחד לא לתפקד, בגלל שהוא לקח הרבה סמים. מה הסמים עושים לו? ממש הם... מה זה? כן, מסטול, כן, לא. פשוט מורידים אותו, מחלישים אותו לגמרי. הוא מאבד שליטה אפילו, ולכן קשה להם להיגמל מזה. אז לכן הלבושים, כפי שנראה, של הטומאה, הם כל מיני מעשים רעים ואבונות וכדומה, שאם אדם מתלבש בהם זה מוריד אותו עוד יותר. טוב, אז איך מתבטאת הקליפה הזאת בעולם הזה? מה התפקיד שלה? אז הוא מבאר בפרק שישי שהקדושה למעשה משרתת את הבורא,
כל דבר של קדושה משרת את את הבורא, את הבריאה, את התכלית. הקליפה וכל מה שנוגד את זה הוא גם משרת, למה? כי אמרנו שצריך אותו, צריך אותו בשביל שתהיה בחירה חופשית. אבל הקדוש ברוך הוא היה מעדיף שהוא לא יהיה, שלא יהיה קיים, כי הוא משרת את האינטרס ההפכי, נכון? את הדברים שלא משרתים את התכלית. כל מה שנוגד, כל מה שמתנגד לתכלית הבריאה, זה הצד של הקליפה. ככה הוא מתבטא. כל דבר שתראו בחיים שהולך נגד דת, נגד אלוקים, זה שייך למחנה ההוא. הוא פשוט מתנגד לכל דבר שבקדושה. כי אם הוא היה שייך לקדושה, הוא היה באיזשהו דרך משרת, עוזר לתכלית. ואילו הדבר ששייך לטומאה לא משרת. חוץ מהבחירה החופשית, הוא לא משרת לקדושה. אבל יש קליפת נוגה. בקליפת נוגה, שזה נפש שיש בה קצת טוב וקצת רע. וזה מה שיש לנו. יש לנו נפש בהמי, והנפש הבהמי, בגלל שהיא קרובה מאוד לדם, היא למעשה נמצאת בדם, ככה מבואר בקבלה, שהיא שוכנת בתוך הדם, אז היא קרובה לתאוות ולכל הדברים האלה שהיא רוצה, שהיא מעוניינת, אבל יש בה גם כן טוב. כלומר שהיא לפעמים מרחמת ורוצה להטיב, ולפעמים חושבת רק על עצמה. בסדר. אבל למה קוראים לה נוגה? אז אני לא הסברתי זה בהתחלה, אבל חשבתי, התחלתי לחשוב על זה, למה קוראים לה נוגה? בפשטות, מה זה נוגה? נוגה בלשון הקודש זה דבר שמבריק. אז זה מזכיר לנו פה אור. כי יש פה אור, זה אור רוחני אומנם, אבל זה אור. יש אור, לא בקצה המנהרה, אבל יש אור בחשיכה. יש פה הרבה חושך, אז יש קצת אור, יש קצת טוב. אבל למה קליפת נוגה? אז מי שזוכר לפני כמה שנים, הייתה לנו סדרה של הרצאות על לשון הקודש. מישהו זוכר? מישהו היה פה? על לשון הקודש. שלוש הרצאות, על האלף בית, על האותיות, על המפתה. מאוד מאוד מעניין. זה כבר, באנגלית זה נמצא באינטרנט כבר. אז שם הסברנו שכל אות מהאלף בית מסמל משהו, איזה כוח מסוים. כלומר, מי שלא יודע עברית, לשון הקודש, יכול, אם הוא מתבונן במילה, לדעת מה זה הדבר. למה קוראים לפיל פיל? למה לנמר נמר? למה בית בית? הבנתם? אם מסתכלים על השורש של המילה, בדרך כלל השורש מורכב משלוש אותיות, נכון? לשון הקודש עברית, בדרך כלל שלוש אותיות. אז מי שמסתכל על השורש של כל מילה יכול להבין את הפעולה, מה המילה הזאת עושה, מדוע היא נקראת כזאת. זה היופי שבלשון הקודש, שאין בשום שפה בעולם, שכל מילה בנויה מאותיות שמוכיחות או מצביעות על הפעולה. תלוי אם זה במקום ראשון, במקום שני או במקום שלישי. אז בוא ניקח נוגה. לפי הכללים של לשון הקודש, מה זה נון? אז תתחילו לחשוב על נון. איזה מילים מתחילות עם נון? נס. נידה. בסדר. מה עוד? נוח. נפילה. נופל. נשמה. נכון. נו. אבל קשה לכם עוד לראות מה המכנה המשותף. אבל אם הייתם קצת חושבים על זה, בשביל זה צריך לקחת הרבה מילים. עם אותם האותיות. נון, איפה שנון, במיוחד אם זה במקום ראשון, האות הראשונה שמראה יותר על על, על הפעילות של של המילה. כן, יש הרבה מילים. הנון מראה דבר שנופל או מתנתק או יורד ונפחת. גם נחמה. למה? את מי צריך לנחם? צריך להוריד לו מהצער שלו. הבנתם? כל מקום שיש תנון זה דבר שמוריד, דבר שמתנתק, נפרד. הנה, אפילו המילה נפרד, נמנון. הבנתם? נופל, או דואך, או מקטין אפשר אולי גם כן. יש בקטן יש תנון בסוף. בסדר. אז זאת הפעולה שעושה הנון. היא מורידה, היא מנתקת, מחלישה. טוב, יש לנו גימל. מה זה גימל? גבוה, גג, גדול. שימו לב איך שהכל למעלה. גבה, גג, גדול. זה מעניין, נכון? כן, כן.
כי גימל, איפה שרואים את הגימל, זה משהו גדול, משהו גבוה. גשמיות. בורה. נכון, יופי. מה זה היי? נוגה. השם. לא. היה. מה זה? לא, השם זה לא מתחיל עם היי. מתחיל עם יוד. איזה מילים יש עם היי? נו, אתם דוברי עברית. הד. הבאה. היה. עובד. כן, כן. אז מה התפקיד של ההי? זה להביע. זה מחצין. הבנתם? להביע. הבאה. הד. מה זה הד? יוצא החוצה ושום. הבאה. בסדר? זה כוח שמביע החוצה. כי הדלת לפניו הוא יותר סוגר. זה דלת. הדלת לפניו סוגר. אז ההי, מיד לאחר הדלת, פותח. כן. ובמיוחד ההי, פתוח מלמטה כתוב, שמי שרוצה לחזור בתשובה יכול שוב לעלות למעלה. טוב, יש בזה כל מיני סודות. אז נוגה, יש פה דבר, יש פה דבר שהוא קטן. שהוא, למעשה הוא גדול, אבל הוא נהיה קטן. כי הנון עושה משהו לגימל. וזה הכל קורה להי. דבר שהוא מביע, דבר שהוא יוצא כלפי חוץ, דבר שהוא, נכון, זרקור כזה. אז הנון מקטין את הגימל, את הגדול, את האור הגדול הזה, הוא נהיה קטן. אז נוגה זה אור קטן. נוגה, הוא מבריק. אבל יש ממש, צמצום. נכון, על ידי צמצום. משהו נהיה קטן. דבר שהיה קודם גדול. דבר שהוא, שאפשר לראות אותו, כי בגלל ההי, יש פה הבאה. אז לכן זה נוגה. אור קטן שאפשר, ניתן לראות, אבל הוא קטן יותר ממה שהוא פעם היה. כנון מקטין את הגימל. בסדר? זה מה שאני חשבתי. לא ראיתי את זה. אף אחד לא מבאר את זה. אבל זה מעניין מאוד, כי לפי החוכמה הזאת אפשר באמת למצוא כל מילה בלשון הקודש, מה המשמעות שלה. אז בקליפת נוגה יש מקצת טוב ויש מקצת רע. אבל יש גם כן קליפות יותר למטה שהן הכי רעות, הכי טמאות. וכל מה שיונק מהם, מהטמאות, בדרך כלל לא משרת את הקדושה. מה יונק מהם? אז הזוהר מבאר את זה יותר בהרחבה, הוא לא נכנס לזה כל כך פה בהרחבה. הזוהר אומר למשל, כל המאכלות הטמאות. מדוע אסור לאכול זברה? אתם יודעים שזברה חיה חמודה. עם פסים, למה לא? לא בא לכם לאכול זברה? הבנתם? כל מה שלא כשר, כל מה שהיא בהמה לא טהורה, בהמה טמאה, מה עושה אותה טמאה? אז יש כאלה אומרים שזה לא בריא, זה לא שייך לבריאות. התורה לא אומרת לנו, אל תאכלו את זה, כי ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. לא כתוב ככה. הסינים אוכלים כל דבר שזז. נכון. והם די בריאים, אני חושב. אבל בתורה כתוב, אל תאכלו את זה ונטמאתם בה. זה הופך אתכם להיות טמאים. זה מטמטם את הלב ואת השכל. הרוחני. אז יש פה דבר ששייך לטומאה וקדושה. זה דבר רוחני. ולכן התורה אומרת, תשמעו, אתם רוצים לקיים תורה? דברים רוחניים, מצוות, מעשים טובים. תתרחקו מהדברים האלה שיחלישו אתכם. יעשו לכם בעיות. הדברים האלה לא מתאימים לכם. זה מתאים לגויים. אני לא אומר שאתם הגויים לא יכולים לאכול את זה. תאכלו מה שאתם רוצים. אבל אתם לא יכולים. דגים. רק איזה דגים מותר? קסקסים עם סנפירים. מה עם קאטפיש? לא. קרישים? גם לא. כן. מה עוד? שרימפס. שרימפס, כל פירות הים, מה שנקרא. כן, זה תמה. מה יש בזה כבר? זה תמה. זה שייך לצד השני ואתם שייכים לצד הזה. זה לא הולך ביחד, זה יפריע לכם. ולמה השם עשה את זה? אז הוא מבאר בלטניה. זה לעומת זה. קדוש ברוך הוא עשה גם כאלה וגם כאלה. יש חיות טהורות, יש חיות טמאות, יש יהודים, יש גויים. זה לעומת זה, יש שני כוחות, שני צדדים. אז לכן כל מה שנעשה לישראל, בין אם זה במאכל, בין אם זה בצומח,
מה עשו לנו בצומח? פירות אורלה. מישהו שותל עץ גויאבות שלוש שנים הראשונות שהעץ נותן פירות, לא אוכלים את הפירות גם בחוץ לארץ, אורלה, מהרגע ששותלים. כל מה שאסור, אפילו בצומח, זה שייך לצד של הטומאה, ולכן זה נקרא סתרה אחרה. מה זה סתרה אחרה? זה בארמית הצד שכנגד, הצד השני. זה לא שייך לנו, זה אסור. מה הבעיה? למה? מה יש לפירות? אל תחשוב יותר מדי על זה. התורה אומרת אסור. אומרים דרך אגב, אומרים שדווקא הפירות בשנים הראשונות הם חמוצים יותר. יכול להיות שבהתחלה זה גם כן, אבל זה לא, זאת לא הסיבה. למשל שילוח הקן, שמעתם על מצוות שילוח הקן? לא. יש מצווה מאוד מאוד מיוחדת, מאוד, יש לה גם כן כל מיני סגולות. אתם רואים ציפור טהור רובצת על האפרוחים או לביצים, יונה למשל, תשלח, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. שמעתם על המצווה הזו? זה עגלה ערוף. לא, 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 לא עגלה ערוף, לא. זה רק במקרה שרואים את זה בשדה, רואים את זה לא בחצר שלך, נכון, לא יונה שלך, אלא ציפור ככה בדרך, באמצע הדרך. אז כתוב, אל תיקח את האמא, או אל תיקח את האפרוחים ליד האמא, שלח, תשלח את האם. קודם שלח אותה, ואחרי זה אם אתה רוצה, תיקח את האפרוחים ואת הביצים. אז יש כאלה שאומרים שזה עניין של רחמנות, אתה צריך לרחם על האמא שהיא לא תראה שאתה לוקח את האפרוחים והביצים, אז קודם תשלח אותה. זה לא שייך לרחמנות. אולי זה מוליד רחמנות ביהודי, זה משהו אחר, אבל התורה לא צפתה על המצווה הזו כדי שנלמד רחמנות. זה, יש בזה סודות, זה נקרא חוק. מה זה חוק? חוק זה לא מצווה שעל השכל מקבל, כמו כיבוד אב ואם ולא תהרוג ולא לגזול. חוק זה דבר שאנחנו לא מבינים, זה לא לוגי. יש בזה עניין, יש, אתה מקיים מצווה, מה אתה עושה את זה? אפילו מה לא רצית, אתה בצים, אתה פרוחים, קיימת מצווה. וזה על פי הקבלה, זה מבואר יותר. אז לכן אנחנו לא תמיד יודעים, התורה לא גילתה לנו את כל ההסברים, טעמי המצוות. אבל שוב, מצד הטומאה נכללו כל הלא תעשה שבתורה, 365 לא תעשה, נכון? יש 248 עשה, 365 לא תעשה. אז כל מה ששייך לטומאה נכלל בטומאה, בין אם זה מה שעשו לנו לכל ישראל, בין אם זה הדברים שעשו לנו לעשות. כל מה ששייך לצד הזה, לכן, לא רק שלא משרת את הקדושה, הוא גם לא יכול להתעלות. הוא בעצמו לא יכול להתעלות. דבר ששייך לקדושה יכול להתעלות, האדם יכול להתעלות, להיות קדוש. דברים ששייכים לטומאה לא יכולים להתעלות. גוי שמתגייר אבל, כי יש בו קצת ניצוצות של קדושה, ולכן הוא נמשך לזה, בוודאי שהוא יכול להתעלות. אבל כי יש, מכיוון שיש בו ניצוצות של קדושה. יש כאלה, אתם יודעים, נשמות אבודות. אנוסי ספרד, פתאום מלא בדרום אמריקה, פתאום רוצים להתגייר. ולא בגלל שהם רוצים green card. לא בגלל שהם רוצים להתחתן עם איזה יהודי או יהודייה, כי הם מעצמם נמשכים לזה, יש בהם ניצוצו של קדושה. מי רוצה לקבל על עצמו 613 מצוות? מה, אין להם, משעמם להם בחיים? זה אדם רוחני, הוא רוחני, רוחני נמשך לרוחניות. כי יש הרבה גויים כאלה, חסידי אומות העולם, שהם מוכנים להסתכן ולהגן על היהודים מהנאצים וכל מיני מקרים כאלה. נכון? מה זה? יש פה קצת טוב? כן. אז הנפש האלוקית יכולה להתעלות, וכל מה שלא משרתת את הקדושה לא יכולה להתעלות בקדושה. איך היא מתעלה בקדושה, הנפש האלוקית? על ידי המצוות. אז הסברנו את זה, על ידי תורה ומצוות האדם מתלבש איתם והוא מתעלה, וזה גם כן נותן לו לבוש רוחני למעלה. הסברנו מה שהאדם עושה כשהוא מקיים מצווה, זה לא רק שהוא מקבל עבור זה שכר, זה ממש מלביש אותו, הוא מקבל על ידי זה לבוש רוחני. אבל כל זה לא יכול לקרות, אדם לא יחליט להתלבש עם תורה מצוות, אלא אם כן יש בו מידת ההתבטלות. זה אחד הדברים שהוא מדגיש בפרק ו', התבטלות. כל מה שרוצה את הקדושה, יש לו את הנכונות להתבטל. להתבטל, הכוונה
באנגלית קוראים לזה to surrender. כלומר, אני מוסר את עצמי לשם, אני מוכן לעשות מה שהוא אומר, נעשה ונשמע, זה התבטלות. מה שהוא יגיד לי, על הרני או על הרסי. נכון? כן. ויש כאלה שאומרים, לא, לא רוצים. לא מתבטלים, לא נכנעים. אז כל מה ששייך לקדושה, יש לו יותר את ההתבטלות ממה של הצד השני, שלא מעוניין בדבר כזה. זה ההבדל. רואים את זה? שימו לב, כמה סינים יש היום? מעל מיליארד אומרים? לא רואים אותם ברבנות עומדים בתור להתגייר? בודדים פה ושם, יפנים, פיליפינים, מקסיקנים, בודדים שרוצים באמת להתגייר. מיליארד סינים לא רוצים להתגייר. למה לא? תדעו לכם שהם מאוד מעריצים, הם מעריצים את היהודים. הקוריאנים לומדים גם כן תלמוד, היום התחילו ללמוד. כן, לא כולם רוצים להתגייר, לקבל עול תורה ומצוות, זה קשה. לא, פשוט לא נמשכים לזה. כן, כן. טוב, אז חוזרים לנפש של הטומאה. אז כפי שהנפש האלוקית גם כן כלולה מעשר ספירות, אז אמרנו שהנפש הבהמי, הנפש מהסתרה האחרה, גם כן כלולה מעשר ספירות, או כפי שהוא קורא לזה, כתרים, כתרים של טומאה. הוא לא מבאר מדוע זה נקרא פה כתרים, אולי בהזדמנות אחרת נסביר את זה. כתר זה דבר חשוב, כתר זה דבר שלובשים, אז זה סוג של לבוש גם כן, כתר זה דבר שהולך על הראש, אז יש סיבה מדוע הספירות של הטומאה נקראים גם כתרים של טומאה. אבל כרגע לא ניכנס לזה. אבל איך זה שגם לטומאה יש ספירות? איך זה? אז בואו ניקח שלוש לדוגמה, הוא מביא שלוש לדוגמה. יש לנו את החסד, גבורה ותפארת למשל, נכון? כולנו מבינים מה זה חסד. מה יכול להיות מצד הטומאה החסד? תאווה. במקום שאדם נותן, רוצה לעצמו. גבורה, שזאת יותר יראה מאלוקים, מתבטאת בצד שכנגד, בספירות של הטומאה, ככעס. גבורה זה כעס, ותפארת זה גאווה. אז הוא מסביר לנו איך כמו שיש מצד הקדושה ספירות ומידות של קדושה, אז יש גם מצד שכנגד מידות הפוכות. אז מי שדוגל בדרך הזאת ומתלבש במעשים או בלבושים של הטומאה, אז הוא תמה, הוא פשוט רחוק מאוד מהקדושה. וזה יכול לקרות גם כן ליהודי שפשוט החליט משום מה ללבוש את הלבוש התמם במקום הלבוש הטהור. אבל מאיפה זה בא? מאיפה מגיעה העמידה? העמידה מגיעה מיסודות. כמו שבעולם הפיזי יש יסודות, ארבע יסודות, אש, רוח, מים ואפר, אז גם כן בעולם הרוחני ישנם יסודות. אבל מי מכוון? מי זה שמכוון את המידות? זה השכל, החוכמה, בינה ודעת. הוא זה, לסופו של דבר, הוא זה שקובע. האדם לעולם לא יכול לבוא ולטעון, I was born like that. ככה נולדתי, קבל אותי איך שאני. לא, אדוני, לא נקבל אותו. אתה אדם עם בחירה חופשית, אתה יכול להשתנות אם אתה רוצה, את יכולה להשתנות. אין דבר כזה, כך נולדתי. אתם יודעים, יש כאלה שטוענים, כך נולדתי, זהו זה. אין אפשרות לעשות שינוי. זה לא נכון. כי מי שקובע זה השכל. השכל הוא נקרא מקור המידות, שורש המידות. ובעלתן מבאר לנו פרק שישי, לפי גודל השכל או קטנות השכל, כך נראה את התוצאות במידות. מה זה? מה זה שכל קטן? שכל קטן זה אחד שרב על דברים קטנונים. זה שלי, זה שלי. כמו ילדים קטנים. אתם יודעים שיש אנשים מבוגרים שמתנהגים כמו ילדים קטנים. מכירים כאלה? אז הוא אומר, זה השכל, זה שכל קטן. השכל הקטן מעריך דברים קטנים. זה שלי. זה שלי. זה שלי, זה של הקדוש ברוך הוא. זה לא שלך, וגם אתה לא שלך. אז הרמב"ן כותב על זה, לא להתלבש בלבוש האלוהים. שמה? לא להתגאות, לא להיות בלבוש
לקחת את לבוש השם. את מתכוונת לגאווה. כן. כן, כן, זה משהו אחר, כן. אבל השכל, אם הוא שכל קטן, הוא לא מעריך את הדברים היקרים, באמת היקרים והחשובים. הוא מעריך את הדברים הקטנים, כי הוא שכל קטן. אז אתם יכולים לראות לפי המידות של האדם, איך השכל שלו. כי השכל הוא זה שמחליט, הוא זה שמכוון. ויש אנשים שיש להם שכל קטן, אין מה לעשות. כן, אין מה לעשות, כן. השכל קטן, השכל קטן, ולכן הם מתגאים. דיברת על גאווה, גם כן, על דברים קטנוניים, על דברים שמה זה, אתה, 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 אתה מתגאה, אתה, האדם היום פה מחר בקבר, מה, על מה הוא מתגאה בכלל? מי הוא חושב? מה, מה? אנשים שוכחים. אז לכן, גם ככה כל המידות, תלוי בשכל. אם השכל בריא, שכל גדול, אז הוא מעריך את הדברים הגדולים החשובים. שכל קטן, לא. לא יעריך את הדברים היקרים. הכל בא מהשכל. ממשיך הבעל התניא להסביר לנו בפרק הזה, שלכן כשאדם חושב, מדבר או עושה דבר תמה, הוא בסופו של דבר מלביש את עצמו, את כל איבריו, בלבושים של תומה. וזה באמת בעיה, כי יהודי יכול באמת להתרחק רחוק מאוד, בגלל שהוא עשה הרבה הרבה דברים תמאים. וקשה לו אז לחזור, קשה, באמת קשה לחזור, אלא אם כן מקבל סיוע משמיים. בגלל שסבתא שלו בכתה לפני שהייתה מדליקה נרות שבת, שהצאצאים שלה תמיד יהיו יהודים טובים והתחתנו רק עם יהודיות. אז לפעמים בגלל הסבתא, בגלל הדמעות של הסבתא, מעוררים את הבן אדם. כי אתם יודעים מה זה בוץ תובעני. לצאת, להיחלץ מבוץ תובעני קשה מאוד. צריך שמישהו יעזור. לבד? קשה. קוויקסנד. בוץ תובעני. קשה. אז לפעמים צריך קצת סיוע ממישהו אחר מלמעלה. איך זה שאורי זוהר חזר? הלו זה לא מובן מאליו. הוא היה בשיא, בשיא שלו. נכון. בין 40 וכמה? צעיר. נכון? אשכנזי, לא ספרדי, שראה את אבא וסבא שלו הולכים לבית כנסת. אצלו אבא וסבא לא הולכו לבית כנסת. אצלו לא. שומר הצעיר. כמה דורות? איך זה? או שהוא עשה איזה מצווה גדולה מאוד, שבזכות המצווה עזרו לו מלמעלה, עוררו אותו, או שזה סבא, מי יודע, אנחנו לא יודעים. אין ספק שזה הבחירה החופשית שלו, אין ספק. אבל מי יודע איך זה קרה, איך זה התעורר אצלו. הבנתם? אז לכן, ככל שאדם יותר שקוע בתומה, יותר קשה לו. כי הוא נמשך לצד ההוא, ולא יהיה לו קל לחזור. הוא ממשיך הלאה, בא לתניא להסביר לנו שהקדושה משרה את עצמה בעולם הזה. יש המשכה, השראה של הקדושה בעולם הזה, ורואים את זה למשל אחד שלומד תורה, השכינה נמצאת אצלו, יש מניין של יהודים. למה צריך מניין? למה לא תשע? אתם יודעים שיש תשע יהודים ויש אלף סינים בחוץ, אי אפשר לצרף אותם למניין. אלף! לא, זה לא יעזור לך. יהודי אחד ישלים את המניין, עשרה. למה עשרה דווקא? זה נקרא מספר, זה כנראה מספר קבליסטי, כמו שיש עשרת הדיברות, נכון? יש כל מיני דברים שיש בהם עשרה, כן. זה קשור למרגלים, אני חושב. לא, מרגלים זה משהו אחר, זה 12, כן. אז איפה שיש עשרה שמתפללים מניין, יש שם השראת השכינה. אחד שלומד תורה, אנחנו עכשיו לומדים תורה, השכינה נמצאת פה. אז הקדושה, חלק מהקדושה, נמשכת ויורדת לעולם הזה ונתפסת או נשארת או שוכנת במקום שיש קדושה, כמו שאחד לומד תורה או שמניין של יהודים שמתפללים. כלומר שאם כל זה שיש פה טומאה בעולם הזה, אם כל זה שיש פה סתרה אחרה, הוא מבאר לנו שהאור האינסוף הזה, האור האלוקי חודר עם כל הספירות של כל העולמות, הביאה. מה זה הביאה? אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. כל הספירות, דרך כל העולמות מגיע וחודר האור האינסוף לתוך העולם הזה. ולפעמים אנחנו רואים את זה. זה מתגלה לנו בתור נס. נס גלוי שזה מראה לנו שעד כמה שהקדוש ברוך הוא משגיח עדיין העולם הזה ולא לגמרי עזב את השטח. כי יש כאלה שטוענים, כן, אני מאמין שבורא עולם ברא את העולם אבל הוא כבר לא נמצא. איך זה שהיה את השואה? איפה היה אלוקים? נכון? הלא הוא נמצא, פשוט אתה לא רואה אותו. מה עם כל אלה שנשארו בחיים? ניצלו. ודרך ניסים, ניסי ניסים.
מי שרוצה לראות, יכול לראות. לא כולם פותחים את העיניים. לא כולם רוצים לראות. נכון. אז יש את הקדושה בעולם הזה, אבל זה רק יכול לקרות, זה רק יכול להיות אצל אחד שאמרנו קודם שמתבטל, שרוצה את זה, כמו שהתחלת להסביר. יש הרבה שלא רוצים את זה, אז הקדושה לא נכנסת לבית. דיברנו על זה קצת בזוגיות, איש ואישה. מה יש לאיש ולאישה ביחד? איש. יש להם יוד וקי והי, נכון? איש יש לו יוד, אישה יש לה את ההי, בנוסף לאלף ושין. אם הם מוציאים את היוד וההי, שזה השכינה, נשאר אש, מחלוקת, זה שורף, הבית נחרב. יש אנשים שלא רוצים את השכינה בבית. אמרתי לכם פעם, הרבי מקוץ פעם שאל את התלמידים שלו, נכנס לבית המדרש בשעה מאוחר בלילה, הוא שאל אותם, איפה אלוקים? איפה הוא נמצא? אז התלמידים הסתכלו על הרבי, איזה מין שאלה הזאת? כתוב מלא כל הארץ כבודו, הוא נמצא בכל מקום. אמר להם הרב, לא, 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 לא בדיוק. הוא נמצא איפה שנותנים לו להיכנס. אז אני הוספתי לזה, קצת שונה, הוא נמצא בכל מקום שלא מגרשים אותו. זה קצת שונה. יש כאלה שפשוט מגרשים. מגרשים, לא רוצים. אז מה קורה כשמגרשים את השכינה? נשאר אש. הבית נחרב. אנשים לא מבינים שמה שחשוב בחיים זה לא לעשות מה שאנחנו רוצים, זה לעשות מה שהוא רוצה. בעל ואישה שיש מחלוק, לפעמים יש מחלוקת, חילוקי דעות, אחד זה גבר, אחד אישה. מה לעשות? אחד ממארס ואחד מווינס, אומרים. נכון? אז מה קורה? יש מחלוקת, חילוקי דעות. מה דעתכם אם שניהם יגידו, בוא נעשה מה שאלוקים רוצה? איך נדע מה אלוקים רוצה? נשאל את הרב, נשאל צד שלישי. למה לא שואלים צד שלישי? יש לי פתרון יותר טוב אפילו. איך משה רבנו פתר את הבעיה עם קורח בסופו של דבר? חוץ מזה שהאדמה בלעה אותם. איך הוא פתר את הבעיה הסופית? הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח את המטה של כל אחד. והמטה שיוצא ממנו פורח שקדים, נכון? זה המטה שאני אמחכם. אתם יודעים שאם יש מחלוקת, יש איזה בעיה בבית, יש איזה בעיה באיזה קהילה. פעם היו בעיות כאלה, שהרב נפטר, הרב הזקן, והיו שניים שרצו להיות הרב. הבן ואיזה מישהו אחר שאולי היה יותר מתאים. מה עשו? יש מחלוקת. יש כאלה שרוצים אותו, יש כאלה שרוצים אותו. עושים גורל. פותחים עוד בית כנסת. לא. כן, נכון. עושים גורל. שמים את השמות, ותוציא שם אחד. זה מי שהשם רוצה, זה קל. למה לא עושים את זה? פוליטיקה. מפחדים מהאמת. מפחדים מהאמת. זאת האמת. זו דרך קלה, מהירה, לדעת מה האלוקים רוצה. תעשו גורל. יש כל מיני גורלות. אנחנו לא תמיד יודעים איך לעשות גורל, אבל היו רבנים גדולים מאוד שרצו לדעת מה לעשות. הם היו באירופה בסוף מלחמת העולם השנייה, לנסוע לארץ או לנסוע לאמריקה. ישנם גורלות, איך לעשות את הגורל, זאת אומרת, יש דרך. ויצא להם, כל אחד לאן שהוא היה צריך ללכת. אבל השטן מפריע, לא נותן לעשות דבר כזה. מה פתאום, מגיע לך, יש לך ייחוס, אתה מתאים יותר לתפקיד, וכל מיני שטויות. בוא נקבע לפי מה שאלוקים רוצה. איך נדע? גורל. זו דרך אחת לדעת. אז הקדוש ברוך הוא שורה רק על זה שמתבטל, זה שמבטל את עצמו. מי מבטל את עצמו? יש אחד, מדבר הבעל התניא, שמבטל את עצמו בפועל. מי זה בפועל? מלאך. מלאך מבטל את עצמו בפועל, כי זה התפקיד שלו, הוא לא יודע משום דבר אחר. המלאכים עושים את רצון האלוקי בפועל, ויש שמבטל את עצמו בכוח. זאת אומרת, הוא החליט. מתי רואים את זה? יהודי שמוסר את נפשו על קידוש השם. אומרים לו, תתנצר. לא רוצה. שורפים אותך, תשרפו. אז הוא בכוח ביטל את עצמו מפני רצון האלוקים. זאת אומרת, לא להתנצר חלילה וחס, לא לעבור על הדת מפני ציווי השם. מה ציווי השם אומר? שבנקדשתם. זאת אומרת, אדם לפעמים צריך לקדש את שם שמיים ברבים, גם אם זה כרוך
בסכנה, מסירת נפשו. כן. מי שאינו מתבטל, נפרד מהשם, מתרחק מהשם. עכשיו, מה קורה כשאחד נפרד מהשם? אז הוא מבאר הלאה בפרק, שמי שנפרד לא מקבל חיותו ישר מקדושת השם. יש שני דרכים שהקדוש ברוך הוא מחיה את העולם הזה. ברגע שהוא לוקח את החיות, הדבר הופך להיות אפסי. הוא כבר לא קיים. כל דבר שקיים זה בגלל שיש משהו שמחיה אותו. הבנתם? מקבל מה שנקרא בגלל vitality. ברגע שהמורה עולם מושך את זה, זה נגמר. אבל יש הבדל בין הדרך שהקדושה מקבלת את חיותה לדרך שהתומה מקבלת את חיותה, כי גם התומה מקבלת חיות. וזה דבר מעניין מאוד איך שהוא מסביר את זה. יש אפשרות לקבל חיות מאלוקים מתוך פנימיות של השם, ויש מתוך האחוריים. מה? משונה קצת לשמוע דבר כזה. מהפנימיות, מהאחוריים. אחורי הכוונה מאחורה. פנימיות, מה זה פנימיות? פנימיות זה לא רק מבפנים, זה הפנים. כשהקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה, אני מראה לו פנים, אז הוא נותן לו, כשהוא מסתכל עליו, והוא נותן את זה עם תענוג. הבנתם? זה נקרא שהשם נותן חיות לאדם מהפנימיות שלו, מהפנים עם תענוג. אפילו מאחוריים זה הוא נותן ולא מסתכל. זה נקרא מאחוריים. בלית ברירה אני נותן לך. נכון? בלית ברירה. נכון? אז זה ההבדל הגדול בין חיות שבא ישירות מהפנימיות, מהפנים, עם תענוג. הוא רוצה לתת, ומאחוריים שהוא היה מעדיף שלא יהיה דבר כזה, שלא יהיה תומה, אבל הוא נותן, הוא מחייר גם את זה, כדי לאפשר בחירה חופשית בעולם הזה, אבל זה בא לו מאחוריים. עכשיו, מה קורה באמת לחיות הזאת שבאה מאחוריים? זה בא, הקבלה מסבירה שזה בא בבחינת גלות. גלות? כן. אנחנו נלמד את זה יותר ברחבה בפרק כף דלת, שם הוא מבאר לנו מה זה פנימיות ומה זה אחוריים. אבל בגלות הכוונה זה שהחיות הזאת, כל האור שהצד שכנגד קיבל, זה בגלות. מה זה גלות? גלות זה שיש אדון ויש עבד. התומה לא מעוניינת באלוקות, היא לא מתבטלת, אז כל מה שהיא מקבלת היא תופסת. זה בגלות, היא לא נמצא, היא לא עצמאית, היא לא, זה לא מצב שהיא רוצה או שיש לה את הנכונות לקבל את זה ישירות מאלוקים. היא פשוט חוטפת. היא רוצה לשרוד. אז ככה זה נקרא בקבלה, שהאור הזה, החיות אצל התומה, היא נמצא בבחינת גלות. לא, זה לא המצב האידיאלי, אלא כאילו היא חוטפת וכובלת, קושרת את הדבר הזה לעצמה, ולא מזדהה עם זה. אדון, כאילו היא אדון על זה. חוטפת את זה. וזה, רואים את זה בעולם הזה, כי יש כל כך הרבה רע בעולם, כל כך הרבה רשע. ומה זה עושה? זה, והאלוקים לא מתערב. אז לכן נדמה לנו, זה רק נדמה. זה עולם הקליפות, זה עולם של התומה, זה עולם של הסתרה האחרה. תראו כמה רע יש. בין אם זה ISIS, בין אם זה, לא משנה, כל מיני קבוצות של רוע, רשע בעולם. אז כל זה, זה גם כן סוג של גלות, גלות השכינה. השכינה לא נמצאת, כיסא הכבוד לא שלם. יש כל כך הרבה רע בעולם. הכל כל כך נסתר מאיתנו. והרע משתולל. אז לכן זה נקרא בבחינת גלות. ולכל המעט שבקדושה, הקדוש הוא כן רוצה, כן חפץ בקיומו. בשביל זה הוא ברא את העולם. ולכן, מכיוון שהוא חפץ בקיומו, הוא מקבל את חיותו ישר מהפנים שלו. זה לגמרי חוויה אחרת, בוא נגיד. כן. מסביר הלאה, לקראת הסוף, שהחיות של התומה יורדת לעולם הזה בצמצומים. מלא צמצומים. כי לא מקבלת את זה ישירות,
מקבל את זה מאחוריים, וגם כן כשזה מגיע, זה מגיע בהרבה הרבה צמצומים. האור הזה מתקטן, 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 עד שזה מגיע לצד שכנגד. ולמה זה ככה? כי היא לא מתבטלת, אז היא לא יכולה ליהנות מכל הפוטנציאל שהקדוש ברוך הוא יכול לתת, אם הוא משרה את שכינתו. כדי להבין את הרעיון הזה, אולי כדאי להזכיר את המדרש. המדרש אומר, אילולי הגויים היו יודעים את הכוח של בית המקדש עבורם, הם היו מקיפים אותה 24 שעות עם שומרים כדי שלא תיחרב. אם הם היו יודעים איזה שפע, איזה טוב בא להם מהבית המקדש הזה, הערבים היו מתפנים מהמקום, תפדל, עלו, אתם בעלים פה. הם לא מבינים את זה. הכל כל כך חשוך. וככה זה, לא מתבטלים, ולכן זה נראה כפי שהוא נראה. הכל מצומצם, הכל בבחינת גלות. טוב, אולי רק נוסיף עוד כמה נקודות פה לקראת סוף הפרק. הוא מזכיר דבר מעניין, שהקליפות הרעות לגמרי, לא הקליפת נוגה שיש בה קצת טוב קצת רע, הן מרומזות ביחזקאל, בנבואת יחזקאל ממש בהתחלה. מרכבת יחזקאל שם מובאים המושגים הבאים: רוח שערה, ענן גדול ואש מתלקחת. אלה הם על פי הקבלה השמות של הקליפות הטמאות ביותר, לא קליפת נוגה אלא קליפות התחתונות ביותר, וכמובן זה שייך לצד התומה, שמהם נפשות אומות העולם, וגם הכוח המחיה אותם, וגם מה שמחיה את החיות הטמאות ואת כל האיסורים, כל הדברים האסורים לעם ישראל, כל המעשים הרעים, כל הדיבורים הרעים, המחשבות הרעות, כל זה שייך לצד השני. אבל כפי שהזכרנו קודם, מה שגרוע יותר מזה זה הלבושים של התומה, כי האדם שמתלבש עם הלבושים של התומה, זה מוריד אותו עוד יותר למטה. כפי שהלבושים של הקדושה מעלים אותו, אדם יכול להתעלות גבוה גבוה, הוא יכול גם לרדת מטה מטה. אז יש כל מיני דרגות, וזה תלוי מה הגוי או מה זה ששייך לצד השני החליט לעשות עם החיים שלו. עצם העובדה שהוא שייך לצד ההוא, זה לא אומר שהוא לא בסדר, יש לו תפקיד אחר, זה הכל. יכול להיות אדם טוב, יכול להיות בעל טוב, בת למופת אפילו, אבל ברגע שהוא לובש את המלבושים הטמאים, זה מוריד אותו עוד יותר, כי זה שייך בה לצד השני, ואז הוא יורד מטה מטה. טוב, בואו נסכם דבר אחד, מה שברור לנו מהפרק הזה, כמה חשוב השכל. הוא אומר, כי הנפש הבהמי, הנפש הבהמי לא מתבונן, הוא רק רוצה דברים, הוא תאב לכל מיני דברים, אז אין לו את הכוח להתבונן, ואין לו את הרצון בכלל, אין לו את הכיוון הזה, הוא רוצה רק להיות מבסוט, נפש הבהמי. ואילו השכלי, החלק השכלי לפחות שבנשמה, יש לו את הכוח להתבונן אם הוא רוצה, נכון? ואם הוא מתבטל בכלל, אז הוא יכוון את זה נכון. זה הכל תלוי בשכל, כי השכל בסופו של דבר הוא זה שיהיה אחראי לכוון את המידות של האדם. מה זה אדם? זה המידות שלו והמעשים שלו גם כן. לגויים אבל אין מעשים, יש להם 7 מצוות בני נוח, הם יכולים לעשות מעשים טובים, אבל אין להם מחויבות. העם היהודי מחויב למצוות מסוימות, זה משהו אחר, יש לנו תפקיד. אבל חוץ מהתפקיד הזה יש גם כן מידות. אם האדם עובד לתקן את המידות שלו, הוא משרה על עצמו את הקדושה, והוא מתעלה, הוא נהפך להיות אדם אחר לגמרי. תדעו לכם שכל אלה שהתעלו, גם אם לפני כן הם עמדו להתגרש, בגלל שהם התעלו הם יכלו להציל את הנישואים שלהם. היה סיפור כזה, לפני הרבה שנים קראתי סיפור שאחד עמד כבר להתגרש ואשתו לא רצתה, לא, בכלל לא הייתה מעוניינת בו יותר, הוא לא היה בסדר. אבל יום אחד היא שומעת לפני שלוחים לרבנות שהוא חזר בתשובה והתחיל להניח תפילין, אז היא אומרת, טוב, אני עכשיו רוצה לחשוב על זה מחדש, כי אולי הוא נהפך להיות אדם אחר, בסוף באמת הוא נהפך להיות אדם אחר. זה יכול להיות. אתם יודעים שיש הרבה שהלכו לכלא בארץ, חזרו בשביל דווקא בכלא, כי למדו, ויצאו, השתנו קצת. יש כאלה שלא השתנו, נכון? כן, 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 יש כאלה שלא. אבל התורה, יש לה את הכוח הזה, כי זה הכל שכל.
אדם רואה שהוא לא, הוא לא, הוא לא השתמש נכון בשכל, הוא עשה שטויות בחיים. ומה עם השטויות? הלך לפי הכוח התאווה שלו, לפי מה שהלב חושק, העיניים חומדות, נכון? הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. אז הוא אומר, תראו כמה חשוב השכל, כמה הוא יכול לקבוע אם האדם יצליח או לא, כי השכל בסופו של דבר הוא זה שמכוון את המידות. תודה רבה.